תפילת החברים. בורא, אנו מתפללים מתוך אחדות עבור הכלי העולמי ומביטים קדימה לעבר הכנס שלנו. אנו משתוקקים שהלבבות שלנו יפעמו כאחד, שנתאחד באהבה וביראה המשותפת שלנו אליה. מי ייתן והכוח המשותף שלנו ישמש ככלי המסוגל לקבל ולהעביר את חוכמתך ואהבתך. מבקשים שנשמור על מהות האהבה והאחדות, לרצות זה את זה ולשרת את מטרתך הגדולה.